אחד הניסיונות הגדולים שהדור שלנו עובר זה פחדים וחרדות. כמעט אפשר להגיד כל אחד עובר עליו פחדים וחרדות. מה יהיה? מה יהיה בכלכלה ובביטחון ובמצב של המדינה, ועכשיו יש מגפה של קורונה ויש חיסונים ואף אחד לא יודע באמת מה קורה. הפחד והחרדה זה אחד התחושות העוצמתיות והחזקות שעוברות על הדור שלנו. איך אנחנו יכולים להילחם בזה? כיוון שזה לא בא מצד המקום הנכון והאמיתי. רבי נחמן אומר, זה פגם האמונה. לפחד זה פגם האמונה. מי שמאמין לא מפחד. ואם הוא מפחד, הוא מפחד רק מאחד, מהקדוש ברוך הוא. כיצד אנחנו מתקנים? כיצד אנחנו מעלים את מידת הפחד לשורשה, לראה את השם הנכבד? אומר רבי נחמן שהתיקון של האמונה זה על ידי התקרבות לצדיקים. כי העניין של התקרבות לצדיקים, הרבה פעמים שואלים שאלות על החסידות בכלל ועל חסידות ברסלב בפרט. למה כל כך מדגישים את העניין של התקרבות לצדיקים? הרי יהודי צריך להתקרב לקדוש ברוך הוא. בשביל זה, זה תכלית הבריאה. תכלית הבריאה זה להתקרב לקדוש ברוך הוא. למה בחסידות כל כך מדברים על הנקודה של התקרב לצדיק? אומר רבי נחמן, יסוד מאוד גדול. ההתקרבות לצדיק זה כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא. שאיבדנו את הדרך, איבדנו את הכוח, את היכולת שלנו להתקרב לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נתן לנו דרך נוספת להתקרב אליו. ובדור שלנו, בדורות שלנו, זה למעשה יסוד מאוד גדול. על ידי שאנחנו מתקשרים ומתחברים עם הצדיקים, אנחנו זוכים לקבל אור של אמונה בתוכנו. ואחד הדברים שהצדיק מאיר בנו, זה את הנקודה לא לפחד משום דבר. מדוע לא לפחד משום דבר? כי יש בורא לעולם, הכל זה בהשגחה פרטית. ככל שאדם חי בתוכו את ההרגשה, מרגיש בתוכו את האמונה ואת המלכות של הקדוש ברוך הוא, על ידי זה האדם מתעלה ומבטל מעליו פחדים וחרדות. כי פחדים וחרדות זה בעצם הסתרת האמונה, זה הסתרת המלכות של הקדוש ברוך הוא. אומר רבי נחמן, שאדם אומר, הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים האמיתיים, בכלל ובפרט לרבנו הקדוש, רבי נחמן בן פייגה, בן שמחה, זכותו תגן עלינו והכל ישראל, על ידי שההתקשרות עם הצדיקים, נשמת הצדיק מאירה בנו אמונה בקדוש ברוך הוא, ועל ידי זה אנחנו זוכים לבטל את הפחדים ואת החרדות.